אמרו מועז דף פ"ז, אמרנו במשנה חובט משובח, לא כל כך היה מבואה במשנה, ממי הוא משובח? מן מי משובח? אומרת הגמרא מן הדש. זה שדש על ידי הבהמה הוא פחות משובח. כי הוא מסתבך בשאלה אם הוא יכול לחסום את הבהמה או לא. אבל זה שדש וחובט במקלות הוא הכי משובח. באמת הדש כיצד הוא עושה? תני בשם רב שמעון, תולל הקרשינים. האוכל הכי טוב לבהמה זה קרשינים, ואין יפין לה מן הכל. לכאורה, יש לנו הלכה, לא תחסום שור בדישו. מה עשינו בה? האם זה בגלל שהבהמה רואה את האוכל והיא מצטערת? <laughs> אז אם כן, גם אם אתה נותן לקרשינים, אולי היא רוצה עכשיו לאכול מנסיורים? אז זה לא יעזור לתת לקרשינים. או أو... שהחשש הוא שהיא לא תהיה, תראה ותהיה רעבה. אז אם אתה נותן לה אוכל יותר טוב, אז בוודאי שזה טוב. הוא אמר רבי יוסי, זאת אומרת, מכאן, מהדין שרב שמעון נלמד, שעשה כן בחולין, מי ששם לה בהמה בחולין, ידע שהיה איזה משהו, והוא שם לה קרשינים בפה, אינו עובר, משום בל תחסום. המרקין בקטניות, הכוונה שהוא, שדורכים, הוא מביא את הבהמה לדרוך על הקטניות כדי להסיר מהם את הקליפה. אבל זה לא גמר מלאכה כמו דישה בתבואה. המרקין בקטניות ובטלטן אינו עובר משום בעל תחסום שור בדישו. למה? כי האיסור של לחסום שור בדישו זה רק בדיש, בדישה, שזה גמר מלאכה. אבל בכל אופן אסור מפני מרית העין. יש כאלה שגורסים, אית תנויה תני, מה זה לא תחסום שור בדישו? אף בדיש, או גורסים בדישי הוא מותר לך. אבל אם אתה נותן לבימא לדוש תרומו, כן מותר לחסום אותה. ואית תנויה תני, לא תחסום שור בדישו, בדי שהוא אסור לך. גם בתרומו אסור לתת לבהימה, אסור לחסום אותה כשהיא דשה הייתה תרומה. אנחנו עכשיו את כל הקטע הזה בגמרא מדלגים, כיוון שזו סוגיה ששייכת לכמון, לפרק עשירי בדף צדיק א', בדפים שלנו. ואנחנו ממשיכים עכשיו. מקניתא שלנו היא כמן דאמר אף בדי שהוא אסור לך. גם שם יש איסור לא תחסום. למה? בגלל שהיא פה, מה היא דשה? היא דשה תרומה. ומה כתוב במשנה? לתנינן תולה כפיפות בצוואר בהמה. עד כאן הגמרא. ואומר רב חיים, באמת תמו על הגמרא. הרי כאן זה תרומה שמצד הדין היא לא תרומה, מדאורייתא זה תבל גמור. לכן עשו, ולכן יש בעיה לחסום אותה. טוב. עוד דין אומרת הגמרא בדישו, לא תחסום שור בדישו ולא בדורכו. אם השור דורך הנביא, מותר לחסום אותו. זה לא גמר מלוכת דומה לדישה. רב אליעזר בן יעקב אומר, אף בדורכו גם אסור לחסום אותו. אמר רבי אבון, רבי עקיבא שאל לרב שמעון בן יוחאי. בגין מבדקוני, הוא רצה לבדוק את התלמיד שלו, את רשב"י, לבדוק אותו בשאלה הזאת, מה הוא שאל אותו? כתוב, לא תחסום שור בדישו. זאת אומרת שהשור באמצע שהוא דש, אסור לחסום אותו. מה הדין אם הוא חסם את השור מבחוץ? והכניס אותו לבפנים לדוש. גם אז יהיה את האיסור, שאז יהיה מותר. אמר לי, בוא תראה באיסור שאסור לשתות יין ושיכר לכהנים כשהם עובדים בבית המקדש. מה כתוב? בבואכם, יין ושיכר אל תשתתה ובניך איתך בבואכם אלו אל אוהל מועד. אז גם פה תשאל, מה, מבואכם אלו אל אוהל מועד? וכי אם הוא ישתה בחוץ וייכנס פנימה זה יהיה מותר? ודאי אסור. אמר רבי עזרא, לא תחסום שור בדישו, אפשר להבין את המשמעות. לא תדוש בשור חסום, לא משנה איפה חסמת אותו. תמיד אסור לדוש איתו. עד כאן דף פז.